אני עושה מלא דייטים. מלא, כל הזמן, לפעמים 3-4 פעמים ביום. ידעתם שבנביעות יש כמות משמעותית של מגנזיום שחיוני לתפקוד הלב? לך, לך, גם ככה תמיד העדפתי את הטחול. לא, זה לא אני דיברתי, היה פה מישהו. לא, לא את זה. איזה חזק. מגנזיום. בוחרים בריא, בוחרים נביעות. נביעות לגוף ולנשמה.